Yine Tsai'a mu oluyor duvar kızı afiyon. Et hain duvar kızı. Yeş kat feka ba virtual box. Şey yalı yuti itkan ta şte girsot şunot beya halo de mi makom aher. O şey zet lipa mu şuna. כי הווירטואל בוקס תוקע את העכבר. בוט, הנה אתה רואה. עדכנתי את הגרסה שלך, יש לי שתי גרסאות. אצלך נדפק אחי לגמרי. הווירטואל בוקס צריך למחוק אותו איכשהו. איפה יש לי מקום? ככה צריך להיות מקום פנוי. בוט בוט הנה עובד, מה אתה רוצה? אתה רואה, עובד, רק מהדיסקונקי זה לא עובד פשוט. אצלך נדפק, הווירטואל בוקס בכלל נדפק לגמרי. צריך לעשות לו מחיקה כמו שצריך.